סוחט את ההדק עד הסוף, הכתבה של יפעת טאו. יום א', והשביזות הסטנדרטי בבקו"ם התחלפה בפסטיבל נועה קירל. בוא נעשה את כולן על משנת גיוס. בצה"ל יודעים שלא בכל יום תורית נועה קירל מתגייסת, וסוחטים את האירוע עד הסוף בנוסח של מבצע צבאי. היחצן של קירל תופס פיקוד וחלק הוראות, צוותי הצילום מתיישרים. מה לא עושים בשביל פריים ססגוני לסטורי עם החיילת החדשה. לא מאוד מרגש, תקופה חדשה בחיים, זה כזה מסמל בי שאני כזה בוגרת ויוצאת למשהו חדש. חשוב לי גם לך שמש דוגמה לעוד נערים ונערים שתתגייס, אז אם זה מה שצריך, אני זורמת עם זה. להתרגשות, ובמיוחד נועה שעשתה מאמצים מאוד מאוד גדולים כדי כן להיות במסגרת הצבאית, למרות הפרופיל הרפואי הנמוך שלה. עושה את זה באהבה ובתמיכה שלנו. שהיא חמושה בתיק ובנעליים, עוד לא צבאיות. אפילו ביום הגיוס שלה לצה"ל, נועה לא נחה, ומצלת את ההזדמנות לפרסם את החברות שמהן היא מתפרנסת. הקדימון לגיוס של קירל כבר הופיע בפרסומת החיל האוויר לפני כמה חודשים. היי, ואני צריך חתימה לא שם? בטח, תלמי להקדיש. לא, נועה, מצחיקה. הוא לא רוצה שתקדישי לו חתימה, הוא רוצה שתחתמי לו על המטוס, כי בלי חתימה של הפעולה הזה. קירל, למרות מדעי הטכנאית, לא תתגייס לחיל האוויר, אלא תתגייס למסלול טאלנט עם יונתן מרגי החבר ועדי ביטי. אני אופיע במדים, בבסיסים שונים, ושמח חיילים, במשירים שלי. מי שם כבר תצטרף, ומכיר את כל האנשים, אני אכיר לה את כולם, אבל בסדר. קירל, שנולדה עם כליה אחת, יכלה לא רוצה לקבל פטור רפואי. אבל היום, ומאז תקדים בר רפאלי, לכל טאלנט כבר ברור שהשתמטות מצה"ל היא לא דבר שהחברה ממהרת לסלוח עליו. אמרת לעצמך אולי היה שווה שהייתי עושה משהו אחר, אולי הייתי צריכה כן להתגייס? פעם לא. אף פעם לא אומרת שהייתי צריכה לעשות משהו אחר בגלל משהו שמישהו אחר אומר. בשנה טוב בלילה. אני חושב שציבור לא אוהב את זה שאדם שהוא סלב לא מקיים את החובות המינימליות שאנחנו מצפים מעזרה. מאז רפאלי, בצה"ל למדו למנף גיוס של כוכבים מוכרים. לירן כהנר, דיור, 5-9-4-1-4-5-5. אני ממש לא זוכרת המספר האישי שלי. יחסי ציבור לצבא ההגנה לישראל. וכדי לאפשר זאת, הצבא בא לקראת המתגייסים והמתגייסות המפורסמים, ומעניק להם תנאים קצת שונים, אבל בדיוק שירות צבאי סטנדרטי. החלוצה הייתה אז אסתי גינזבורג. התגייסתי כשהייתי בת 19, ושירתתי שנתיים לאות. סללתי את הדרך לבנות אחריי, לראות שזה אפשרי לגמרי לעשות את זה. כשאני הגעתי, זה היה כבר אחרי אסתי גינזבורג ואחרי לירן. זאת אומרת שמשהו הכין את הקרקע, זאת אומרת, כל בחורה שבאה, כל דוגמנית, היה עוד תקדים ועוד תקדים. באמת הצבא לאט לאט פתח את הרחיב את האופקים שלו, ויותר התגמש, ויותר היו הרבה יותר פשרות. דוגמניות ושחקנים רבים הלכו בעקבותיה. אני זכיתי בחודש מרץ 2007 והתגייסתי באפריל 2007. הכי מוזר שהיה, אני קיבלתי מיוחדת על ניס עולם. לא היה איזה לפני. אני חושב שזה מאוד רב שהתגייסו, וזה שחבר'ה מפורסמים ומצליחנים וקרליסטים שבסביבות הגילאים האלה הולכים ומתגייסים, בטח זה דוגמה, חשוב ונחוץ. זה תעודת כבוד לצבא ההגנה לישראל. שהוא מספיק פתוח לקבל גם כוכבי על שמגיעים להיות חיילים מן השורה, וגם לה, כנועה קירל, זה מאוד יפה ומכובד שהיא לא שכחה את מדינת ישראל. אבל איך אפשר בלי ביקורת על פסטיבל הגיוס? על העובדה שקירל התגייסה רק באופן סמלי, ואת הטירונות מתחילה רק בעוד כשבועיים במחנה 80. יום אחרי הגיוס המתוקשר היא כבר השתתפה במסע פרסום של חברת אופנה. לולא הקורונה, היא הייתה גם טסה לתאילנד. This is my life, this is my truth. אז כן, קצת קנאה על היחס המועדף ביום הגיוס שהסתיר למי מאיתנו שאצלו זה היה קצת אחרת. אבל הדאגה,
היה גם פרגון. אני חושב שגם בעולם כולו, שרואים אומן בסדר גודל כזה, שהיא טופ במדינת ישראל, באה ואומרת, גם אני באה לשרת את צבא הגנה לישראל, זה אומר שצבא הגנה לישראל, השירות בו נר לרגלי כולנו. ובכל זאת, כשבוחרת בסדר גודל שקירה, שיכלה גם לא להתגייס על בסיס בריאותי, בוחרת בנתיב הזה, זה לא מובן מאליו. בינתיים, הפזם דופק.